מהם ותיזהרו מהם. ולצערי זה לא הפעם הראשונה שקורה דבר כזה ברובלוקס, כי קרה משהו דומה עם סלנדרמן ומומו אם אתם זוכרים אותם. ואם במקרה מישהו שצופה בזה מאמין בקאט הזאת, פליז תצאו החוצה ותמצאו חיים. ירשמו כמנוי, ברובלוקס יש קאט שמתפתחת כרגע, ולא, זה לא בדיחה. זה אמיתי ורציני וכדאי שתצאו עד הסוף. קוראים לקאט הזאת ספוניזם, ובהתחלה זה התחיל בתור בדיחה במשחק ברובלוקס. והם מאמינים כשאתה מת במציאות אתה מתחיל חיים חדשים ברובלוקס. ויש מקרים בחול של אנשים אמיתיים שפוגעים בעצמם ואפילו את עצמם במציאות. הם עשו את זה בדרכים שאני לא אציין, אבל נראה לי אתם יכולים להבין איך. וכמובן שאני לא יכול להראות לכם את זה. ואגב, האנשים שמשתתפים בקאט הזאת גם מנסים לעשות מניפולציות ולעבוד על ילדים קטנים בשביל להצטרף אליהם. ובשביל זה אני עושה את הסרטון, שתימנעו מהם ותיזהרו מהם. ולצערי זה לא הפעם הראשונה שקורה דבר כזה ברובלוקס, כי קרה משהו דומה עם סלנדרמן ומומו אם אתם זוכרים אותם. ואם במקרה מישהו שצופה בזה מאמין בקאט הזאת, פליז תצאו החוצה ותמצאו חיים. ירשמו כמנוי, ברובלוקס יש קאט שמתפתחת כרגע, ולא, זה לא בדיחה. זה אמיתי ורציני וכדאי שתצאו עד הסוף. קוראים לקאט הזאת ספוניזם, ובהתחלה זה התחיל בתור בדיחה במשחק ברובלוקס. והם מאמינים כשאתה מת במציאות אתה מתחיל חיים חדשים ברובלוקס. ויש מקרים בחול של אנשים אמיתיים שפוגעים בעצמם ואפילו את עצמם במציאות. הם עשו את זה בדרכים שאני לא אציין, אבל נראה לי אתם יכולים להבין איך. וכמובן שאני לא יכול להראות לכם את זה. ואגב, האנשים שמשתתפים בקאט הזאת גם מנסים לעשות מניפולציות ולעבוד על ילדים קטנים בשביל להצטרף אליהם. ובשביל זה אני עושה את הסרטון, שתימנעו מהם ותיזהרו מהם. ולצערי זה לא הפעם הראשונה שקורה דבר כזה ברובלוקס, כי קרה משהו דומה עם סלנדרמן ומומו אם אתם זוכרים אותם. ואם במקרה מישהו שצופה בזה מאמין בקאט הזאת, פליז תצאו החוצה ותמצאו חיים. ירשמו כמנוי, ברובלוקס יש קאט שמתפתחת כרגע, ולא, זה לא בדיחה. זה אמיתי ורציני וכדאי שתצאו עד הסוף. קוראים לקאט הזאת ספוניזם, ובהתחלה זה התחיל בתור בדיחה במשחק ברובלוקס. והם מאמינים כשאתה מת במציאות אתה מתחיל חיים חדשים ברובלוקס. ויש מקרים בחול של אנשים אמיתיים שפוגעים בעצמם ואפילו סקודה, סט, גו. סקודה קמיק מ-137,990 שקלים. סקודה. Imagine being able to build an app with your name on it, just by thinking about it. Meet Base 44, a complete AI creation platform. Describe what you want, and watch it take shape. You can plan, customize, and expand in any direction. From tools built for one, to platforms ready for many. From passion projects to enterprise-grade systems. Everything is built in and ready to launch. It's a new world of creation, where you can go as far as your imagination takes you. Can you imagine it? Let's make your dream a reality, right now. שלום, יש סיכוי שאני אקבל בן מגרורי גרדן, כי היום בסרטון אני הולך לגנוב מאנשים כל פרי אפשרי. כן, אני הולך להיות הבן אדם הכי עשיר בשרת. בשביל הסרטון הזה קניתי 1,000 רובקס, ואני מקווה גם שלא ייתנו לי בן מרובלוקס. אז בואו נתחיל לגנוב פירות. אבל בטח אתם טועים לעצמכם. פאנץ', איך אתה הולך לעשות את זה? אז בוא נגיד שיש לי תוכנית די מטורפת. היי, אתה רוצה אתגר על אחד מהפירות הגדולים האלו? מי אתה אבל? אם אתה רוצה את האתגר, בוא אחריי, ואני צריך שתעשה כמה שלבים. חברים, אני לא יודע מה האיש המוזר הזה רוצה ממני. אוקיי, תבוא לכאן ותעמוד פה. אוקיי, אני אעשה... רגע, מה? עכשיו אתה כלוא שם ואין לך דרך לצאת. מה? איך עשית את זה? טלפורטים. אם אתה תצליח לצאת מהכלא בלי להשתגר לשום מקום, אבל רגע, מה? אתה תזכה באחד מהפירות הגדולים האלה. אבל זה לא אפשרי נראה לי. אסור להשתגר אבל. יאללה, ביי, בהצלחה לך לצאת מפה. זה נראה לי בלתי אפשרי לצאת מכאן. כאילו תראו, לא משנה מה אני עושה, אי אפשר לצאת, זה אטום מכל הכיוונים. אני חושב שזה יותר חזק ממעמד הדבר הזה, אז אני הולך לוותר על האתגר שלו, ובואו ננסה באמת לגנוב מאנשים פירות. טוב, אז יש כאן את החווה הזאתי שהיא נראית די נחמדה, אני לא אשקר, אבל אני לא יודע אם יש פה איזה משהו מטורף עכשיו. זה נגיד 6 מיליון שקל, שזה לא כזה טוב. אגב, ידעתם שבמשחק הזה אומרים שקל ולא דולר? כן, יש הרבה תיאוריות שהיוצר של המשחק יהודי.
אז תכתבו לי בתגובות אם ידעתם את זה. אוקיי חברים, אז נכנסתי ללובי חדש, כי משנה מיקום, זה משנה מזל, ועכשיו בוא נבדוק פה את כל החווה ונעקוץ ממנו כמה פירות. אז רגע, מה זה למעלה שם? 823 מיליון שקל, אני חייב לעקוץ לו את זה. אוקיי, זה שלי מעכשיו, תודה רבה. וואי, איזה לא נעים זה לגנוב לו את זה. טוב, אני מקווה שהוא לא יכעס עליי, אבל אני מאמין שבהמשך הסרטון נגנוב דברים הרבה יותר שווים מאלו, אז בואו נעבור ללובי הבא. אוקיי, אז מצאתי את הבחור הנחמד הזה שיש לו גינה פשוט מטורפת, ואני הולך עכשיו לעבור פה על כל הגינה ולבדוק כל פרי. לא, הבחור הזה יצא. תסתכלו על הבן אדם הזה שיש לו בגינה את המלונים האלו, ואני מאמין שאני יכול לדפוק פה לפחות כמה ביליונים. אוקיי, יש פה מלון של 3 ביליון שקל, אז אני חושב שנגנוב אותו לפני שהוא יצא מהמשחק, כמו הבחור הקודם. והמלון הענקי הזה כבר בידיים שלנו, מה שאומר שאם נמשיך ככה בסוף נהפוך אולי גם לטריליונרים. אוקיי, אז מצאתי את הגינה הנחמדה הזאתי, אבל אני חושב שאין פה ממש כלום. יש פה את המלון הזה שהוא נראה נחמד, אבל הוא לא מספיק כסף בשבילנו. הוא חי בערימת מלונים, וזה די מבאס, כי הסקין שלי זה אבטיח. אגב, משהו שמאוד מעניין אותי זה האם יש את הפרי אבטיח במשחק הזה. אני ממש לא יודע, כי אני די חדש במשחק, אז אם אתם יודעים, תכתבו לי בתגובות אם יש את הפרי הזה. אם יש, אני אשמח לקנות אחד כזה. בינתיים בוא נעבור פה בין הגינות. למרות שבלובי הזה יש אנשים ממש ביליונרים, אני לא רואה פה איזה פרי מטורף עכשיו לגנוב. כנראה הם היו מוכנים לפני זה שאנשים יבואו וינסו לעקוץ אותם, אז הם פשוט הרימו הכל ושמרו את זה בתוך האינבנטורי שלהם קרוב כדי שאנשים כמוני לא ישלמו רובקס בשביל לגנוב להם את כל הפירות. טוב, אז אני מטייל לי פה בשרת, ואתם לא תאמינו מה אני רואה. את המלונים המטורפים האלו! כן, תסתכלו את כל המלונים הגדולים האלו, כל אחד פה לפחות שווה 2 ביליון, אז הנה בוא נקנה אותו, ואני מאמין שיש פה עוד אחד כזה לפחות, והנה עוד אחד של 2 ביליון, שכמובן נקנה גם אותו. ואם אתם רוצים להשיג גם מלונים ענקיים כאלו, אני עכשיו אראה לכם את השיטה לאיך להשיג את המלונים הענקיים האלו, ואם תעשו אותה, יהיה לכם גם ככה, והם שווים הרבה כסף. אוקיי, אז דבר ראשון שאתם צריכים לעשות בשביל השיטה הזאת, היא לשים את כל המלונים אחד ליד השני. זה ממש חשוב, כי הספרינקלרים צריכים להגדיל את המלונים האלו. לאחר מכן אתם צריכים לשים את הספרינקלרים שאני עכשיו מראה לכם על המסך באותו זמן, ואז ישר אתם צריכים לקחת את כל הפירות וצול מהמשחק לחצי שעה בדיוק. ואחרי חצי שעה שעברה, תראו איזה מטורפים נראים המלונים שלכם. כן, הכל גדל לגודל כזה מטורף, ואם יפגע באחד מהם ברק הוא יהיה שווה המון כסף. אז חשוב ממש שאל תקטפו אותם ישר. אז אחרי ההסבר הזה בואו נמשיך בגנבת הפירות שלנו. אוקיי, רגע, יש פה פרי ששווה ביליון שקל, כן, המוזב הזה. ועכשיו אני הולך כמובן, אתם יודעים מה לעשות. מה? למה כולם מפחדים פה על הפירות שלהם? אוקיי, נכנסתי לחבר ברובלוקס שאין לי מושג מיהו, ואני לא יודע למה יש לי אותו בחברים, ואני רואה שיש לו פירות לא פחות מהאגדיים. תסתכלו את הפלפל הצבעוני הזה. אני חייב לגנוב אותו.